קודם כל, אנחנו שמענו את הסיפור הזה, ובאמת הלב נשבר, ובאמת היום הובא לקבורה אדיסי שנרצחה בשבוע שעבר. בשבוע שעבר נרצחו שתי נשים, והדבר הזה הוא באמת משהו שבאמצעים, היום אנחנו חיים בעולם כל כך טכנולוגי שאין שום סיבה שלא יהיה פיקוח אלקטרוני, ואני בכוונה אומרת פיקוח, כי אנשים חושבים, איזוק, זה נשמע כמו הזיקים ששמים על הגב. אנחנו הראינו פה את הצמיד הזה שבוע שעבר, זה נראה כמו שעון לכל בדיוק, דבר. בדיוק, זה ממש משהו שאני חושבת שאפילו הוא יכול להקל על הגברים. התוקפים, ושוב, מאוד חשוב להגיד, מדובר פה על תוקף שצריך להרחיק אותו מהקורבן הפוטנציאלי שלו. והסיפור שהשר בן גביר מספר, הוא סיפור שלא קשור לעולם שאנחנו מדברות עליו. את מדברת על התלונות שווא שהוא מדבר עליו. הוא מכניס לחדר ארגונים שהם לכאורה ארגוני זכויות גברים. אני חושבת שמעטים מאוד הגברים במדינת ישראל שהתחברו לדבר הזה שאומר אנחנו מוכנים שנשים יהיו חשופות לאלימות, והוא שם אותם במשקל שווה לארגונים שמגינים על חיי נשים. עכשיו, שצריך לומר, צריך לטפל גם בעניין הזה של התלונות השווא. אבל לשים את זה ביחד, אני לא מבינה את ההקשר, אבל את יודעת, אני רוצה להסתכל, כשאני שומעת את הסיפור הזה של תמר, הרי זה בית שהיו בו שנים של אלימות. זה בית שמוכר לרווחה ומוכר למשטרה. כשאני מסתכלת על את יודעת, עכשיו דיברנו, אנחנו כל שבוע נותנות את המספר הזה של כמה עברו למקלט לנשים מוכות, וכמה ילדים איתם. את מבינה שזה הקצה של הקצה, של אלה שבאמת עוברות כרגע התעללות מינית, והתעללות כלכלית, והתעללות וחיות בסיוט, ולא יוצאות בכלל להתלונן. עכשיו, חלק מהסיבה שהן לא יוצאות להתלונן, זה בגלל שאימא שלה כן התלוננה, וכן הייתה שם, והשוטרים לא ראו אותה ממטר. נכון, זה ממש ככה. המדינה, איך את זה אנחנו משנים? בטח ההחלטות האלה, ההחלטה של הפיקוח האלקטרוני שנפלה בשבוע שעבר, היא שידרה מסר נוראי, נוראי לנשים שנמצאות במצבים האלה, שאין לכם מה להתלונן. תלכו למשטרה, תקבלו צו הגנה, נייר, אפשר להפוך אותו, לכתוב עליו רשימה למכולת. אין לו שום תוקף. לא מגינים על חיי נשים שמתלוננות, ולכן נשים לא מתלוננות. עכשיו, גם נשים שמתלוננות והרשויות אומרות בואו נטפל בכם, תחשבו מה המשמעות של לקחת את החיים שלהם, לעזוב את העבודה שלהם, את הסביבה שלהם, להוציא את הילדים מהמסגרות וללכת למעון. יש לציין שבמקלטים לא מקבלים ילדים מעל גיל 12. בדיוק. זה אומר שהן צריכות להיפרד מהילדים הגדולים שלהם. נכון. זה פשוט פתרון. במקרה של אמא שלי, השוטר אמר לה, שאלנו, ברגע שגילינו שהשופט אביטל חן שחרר את אבא שלי, שאלנו מה לעזאזל אנחנו אמורות לעשות עכשיו, והוא אמר, חפשו בגוגל מקלט לנשים מוכות. השוטר הזה לא הבין שאימא שלי פוחדת גם על החיים שלי, ועל החיים של אחותה, ועל החיים של אימא שלה, שזה מקלט לא נותן מענה, וגם היא לא צריכה לעזוב, להקריס את הקריירה שלה, היא לא צריכה לעזוב את כל החיים שלה, בשביל שבן אדם לא ירצח אותה. עדס, את הנציגה שלנו בחוץ, מה צריך לעשות? בכמה משפטים, מה צריך לעשות בשביל לשנות את המצב הזה? קודם כל, אני חייבת להגיד משהו. אם צריך רפורמה במערכת המשפט, זו הרפורמה שצריך. אל תדברו על ביטול חוקי יסוד וכל מיני דברים כאלה. תדברו על החיים עצמם. וזה המסר הכי חשוב שיש להגיד. תתחילו לטפל בדברים שבאמת שווים חיי אדם, ולא לעשות את הפוליטיקה הזאת על הגב שלנו, להעביר שורה של חוקים בצורה כל כך מהירה, וחוק של פיקוח אלקטרוני שהוא חוק מציל חיים, מ-2015 הוא מתגלגל במסדרונות הכנסת, ואנחנו לא מצליחות להעביר אותו. ויש עוד הרבה חוקים שמתגלגלים, כמו חוקים, אלימות כלכלית. בדיוק, חוק אלימות כלכלית, החתימה על האמנה הבינלאומית למניעת אלימות נגד נשים, גם עליה גם שם, אותה. אבל כן, ימין הפיל את החוקים האלה, כולל הילד שקד, ואתה באמת מסתכל, זה בדיוק מהדברים שאנחנו מסתכלות אחת על השנייה, ואנחנו אומרות, אסור שתהיה פוליטיקה בדברים האלה, וזה ישנו. נכון. אני רוצה לשאול אותך,